אני יאל גרוס, אני חוקר ומפתח אלגוריתמים, פרילנסר, דברו איתי אם אני יכול לעזור לכם. אני אומן שמתעסק בקוד מדיה וטקסט, ואני מלמד יצירתיות חישובית בתואר ראשון ושני בעיצוב במכון טכנולוגי חולון. יש כאן אנשים שאי פעם הריצו מודלים גנרטיביים בדפדפן? תגידו לי אחרי זה אם התשובה משתנה. אז Web AI, שאני מדבר עליו היום, זה לא Cloud AI, ו-Web AI זה גם לא Web UI. יש את חוק Atwood, שהוא אמר שכל אפליקציה שאפשר לכתוב ב-JavaScript, מתישהו תיכתב ב-JavaScript. אז אין לנו ברירה, אנחנו צריכים לעשות דברים ב-JavaScript. אז Web AI, הכוונה בהקשר הזה למודלים שרצים על הקליינט ב-JavaScript בדפדפן. אין לנו back-end, והמשמעות מצד אחד, כביכול, הקומפיוטר חינמי על המכשירי קצה, אולי יש לנו פחות liability, כי אנחנו לא אחראים לאחסן את הדאטה של הלקוח, הוא מקבל פרטיות, ואין את כל ה-latency באינפרנס לפחות, ואפילו יכול לעבוד אופליין, אחרי שהוא מוריד את המודלים פעם אחת. אבל גם יש בעיות, כמובן, קודם כל צריך, מבחינת תמיכה או דרישות, אז נגיד דברים שאני אראה היום, צריך רומיום, דסטופ ו-GPU, חלק מה-API שאני אראה מאוד אקספרימנטליים, יכול להיות שיקריסו לי את הדפדפן, המודלים שנוכל להשתמש בהם הם יהיו מאיכות פחות טובה ואו איטיים יותר. כן יהיה לנו latency משמעותי, גם בשלב של ההורדה של המודלים, שיכול להיות חד פעמי, וגם בשלב ההתחול, ה-warm-up שלהם. ואנחנו נצטרך להוריד בשביל מודלים גדולים, ג'יגאבייטים, וזה פר דומיין. אז זה בעיה. יש כמה כיוונים שחושבים עליהם לשפר את זה, גם מודלים שהם היברידים, לעשות מה שהגיוני כאן ומה שהגיוני בענן, וגם יש לנו איזה 6-7 API'ים של סטורג', הם לא בדיוק מתאימים לשיתוף בין דומיינים שונים, אבל יש כל מיני מחשבות בכיוונים האלה. יש, אני חושב, 4 בקאנדים מרכזיים שאפשר כזה, כדאי להכיר את השמות, WebAssembly, WebGL, WebGPU ו-WebNN, Neural Networks. אין פה הפרדה, הם לא עומדים דווקא כל אחד בפני עצמו, אין פה איזה clear cut, אחד, WebGPU יעבוד גם עם WASM וגם עם WebGL, ו... יש פה הרבה ערבובים שקורים בפועל, אבל הרבה פעמים שאני אזכיר פריימוורק מסוים, אז יש משהו שמתמקד בו, והדברים אחרים עובדים מסביב. WebAssembly מאפשר לך לקמפל קוד בדפדפן ולהריץ אותו ככמעט קוד נייטיב, WebGL ספריות של גרפיקה במקור לרינדור, אבל גם לקומפיוט, WebGPU זה הגרסה יותר מודרנית שהיא מתייחדת ל-GPU, ו-WebNN, בפיתוח בשביל machine learning ורשתות נוירונים. יש כל מיני פרמורקים, אלה היותר מרכזיים לדעתי היום. מדיה פייפ של גוגל הוא בעיקר לא גנרטיבי והמודלים בו לא כך טובים, אבל הם מכניסים עכשיו גם LLM, שיש כבר לווב, ובאנדרואיד יש גם חילול תמונה, אני מניח שזה יתפתח. TensorFlow.js, אפשר לעשות איתו הכל, אבל הרבה מאוד דברים שאני אראה היום עובדים ב-ONNX Runtime Web של מייקרוסופט, וזה איזשהו פריימוורק שמאפשר לנו להריץ הרבה דברים על הרבה בקאנדים ולתרגם מודלים אליו וממנו. Transformers JS של Hugging Face, גרסת ה-JavaScript, כי אנחנו מדברים על דברים שרצים בווב. היה גם איזשהו ניסיון לעשות Diffuser JS, אבל הבחור היחיד שעבד על זה עובד עכשיו בלומה, אז אני לא בטוח כמה זה מתפתח. ואני פחות מכיר את ה-Apache TVM Unity, אבל MLCAI משתמשים בו בשביל לעשות דברים יפים עם Web LLM וWeb
גרסה שלהם לווב סטייבל. מה עוד אפשר להגיד כאן? טרנספורמרס עכשיו עובר כאילו מגרסה 2 לגרסה 3 בטא, הרבה דברים מעניינים אבל גם הרבה בעיות. ONNX Runtime Web, יש להם גם עובדים על משהו של Gen AI מיוחד, אבל זה כרגע לא ווב, ויש עוד כל מיני שאני אחסוך מכם יותר קטנים, ויש פה איזה שואוקייס שמרכז הרבה כאלו. אני לא כל כך אדבר על LLMים כי לא לי זמן, אבל יש כל מיני מאמצים להביא אותם נייטיב לדפדפן, ואפשר להתווכח אם זה יותר או פחות נחשב, אבל החום יש כבר אפשר לנסות, אם עוד עם כמה ג'יגות, את ג'ימיני נאנו וג'מיני, והם טוענים שמדברים גם עם מוזילה למשל על האופציה לשלב את זה, ויש הרבה דיונים ברמת הדיונים על API'ים חדשים, Prompt API, שזה שם כללי, Translation API ו-Writing Assistance API, יותר ספציפיים, לאפשר לנו להנגיש את היכולות האלה בדפדפן, ברגע שזה יהיה בתור רכיב, ויש הרבה, נגיד ה-RAG Bros, כמובן מדברים על RAG API, אז יש הרבה וריאציות על זה. אבל זה הכל כזה עתידי. אבל אני רוצה לדבר על קצת דברים, משחקים שאני עושה, אז לורד טיוב מאסטר, היה לי שם והייתי צריך לעשות איתו משהו, אז זה הרעיון. אם אתם שמים יוטיוב בתוך אייפריים באתר, אז יש איזה קטע מעצבן שנקרא קורס, קרוס אוריג'ין ריסורס שיירינג, שמגביל אתכם, אתם לא יכולים לקרוא את הפיקסלים מתוך האייפריים. אבל יש טריק יחסית חדש, המשתמש יכול לאשר לעצמו גישה, כאילו, סקרין שייר לבראוזר לעצמו. אז אפשר לעשות כזה סלף סקרין קפצ'ר, ואז הבראוזר יכול לראות את מה שיש בתוך הקרוס אוריג'ין אייפריימס. וכיוון שיש לנו את כל הטכנולוגיות ווב הסופר מהירות האלה, ברמה שאפשר בדפדפן לעשות פרוססינג על וידאו בריל טיים וכל מיני דברים נחמדים, אז אנחנו יכולים עכשיו לשים אייפריים של יוטיוב, לתפוס את המסך ולעשות עם זה כל מיני דברים מגניבים. אז אפקטים בלייב על יוטיוב באתר שלכם, בלי תוספים, בלי בקאנד ובלי להוריד מדיה. זה לקח לי הכי הרבה זמן לעשות השקף הזה. מי שמתעניין, אני אגיד ממש בקצרה, מתחילים מהאייפריים, אחרי זה יש את הסקרין קפצ'ר API, שתופס את הטאב, ויש שם שני דברים חדשים, שזה ה-Element Capture ו-Region Capture, שמאפשרים להתמקד בטאב ספציפי, זה הכל ניסיוני, יש שם בעיות מטורפות, גיליתי בג שמאפשר לך מטאב אחד לדפוק משהו בטאב אחר. אחר כך בוורוד יש לנו את ה-Insertable Stream API, הוא בעצם יודע לקבל מידיה טראק, לעשות עליו איזה טרנספורמציה ולהחזיר אותו למידיה טראק. באמצע יש לי את הטכנולוגיות ווב שהזכרתי, כולל ונילה ג'אבה סקריפט, וציינתי במקרה הזה בארכיטקטורה שלי איזה דמוים עשיתי, זה סביבה כזה לימודית בשבילי. אז בוואסן מה שמככב זה מדיה פייפ, ווב ג'י-פי-יו, TensorFlow.js, ONNX Runtime, ORT וטרנספורמר.js, ובווב ג'י-אל, לאו דווקא Machine Learning, אבל אפשר גם לעשות שם. יש לי דוגמאות של 3JS וסוויש GL, שזה של גוגל. המדיה סטרים טראק ג'נרייטור הולך לאלמנט וידאו, ואפשר גם ללכת לאלמנט קנבאס, לפעמים יושבים אחד על השני. בקיצור, מי שירצה, יש את הקוד, הנה הקוד. יש פה כל מיני דברים מטורפים שאני צריך להריץ את זה על גרסה מסוימת של דפדפן. כי בעדכון האחרון הם דפקו משהו, אז בואו ננסה. אז קטע מהמשרד, אז מודלים של מידיה פייפ הם פחות טובים, אבל כאילו גם לקחתי את המודלים הכי קלים שיש כאן, אז סתם לעשות כל מיני דמויים של מה אפשר לעשות איתם, למשל לייזר מהעיניים. יש לנו הסתרת רקע עם רודנט, יש מודלים יותר טובים, אבל זה מודל יחסית רזה ועובד טוב, לפחות בשילוב גרסאות מסוים. ואם הולכים אחורה כמה שנים, מודל גנרטיבי שנקרא גן, אפשר לנו לעשות white box cartoonization, שהיה להם ממש, אני יכול לעשות ככה,
שהיה לי ממש לוס שמתחשב מה צריך לעשות כדי שמשהו יצא קרטון. יש לנו... כן, לחלק מהדברים כן. זה, יש לי פה GPU חזק. זה TID, זה מודל חדש יחסית של זיהוי קווים שעובד ממש טוב, משתמשים בו כאלמנט בקונטרולנט. עשיתי לו פה כזה המרה, עובד בפריימרט טוב על ה-GPU שלי. טוב, זה כבר סוויש GL, וסתם אם אנחנו כבר כאן, אז זה כאילו זה לא מודל, זה פשוט הופך דברים לקווים, אבל זה ממש מגניב, אפשר לשחק כזה ב-3JS. אז כאילו יש את ה... תודה, לא סיימתי. טוב, אז היה לנו את זה, אפשר לסגור את זה. אוקיי, אז נשאר לנו לדבר על WebNN, שזה עכשיו בפיתוח. ממש מגניב, יש לכם בג'אבסקריפט, זה נקרא navigator.ml. יש לזה אופציה גם ל-CPU וגם ל-GPU. הספק עדיין בדראפט, זה מאוד אקספרימנטלי. יש תמיכה ב-ONX Runtime Web וטרנספורמר JS בגרסה 3 Alpha, אבל שלפעמים קריסת הדפדפן. תמיכה, צריך חומיום 129, עד לפני יום זה היה בטא, וצריך להדליק שם איזה דגל, וניסיתי את זה רק על Windows, וחלק מהדמויים לפחות אומרים שצריך את ה-XML, אבל אני רק להראות יכולות. אז זה הדגמה של מייקרוסופט, שנתתי פרומט אחר מחתול, אז מריצים Stable Diffusion Turbo, בדפדפן, צריך להוריד 2.5 ג'יגה, ושמתי פה פרומט בנימין נתניהו מחזיק יונה לבנה, ורואים שהאינפרנס זה לא מדהים, אבל הכי טוב כנראה שאני לפחות ראיתי בדפדפן, של כזה 300-400 מיליסקנד, זה טורבו, זה כזה סטפ אחד, ונותן 512-512, אז זה נחמד לשחק, ובפריוויו הזה גם יש עוד כמה דוגמאות, אבל זה הכי מגניב. לא מצאתי image to image, יש כל מיני דרכים לעשות, כאילו יש control net ויש אדפטורים, והדרך הכי כאילו מאפנה זה להשתמש בתמונה בשביל להתחיל את הלטנטים, ולא מצאתי כזה, אז עשיתי את זה בלילה, זה לא יצא כזה טוב, אבל יש ריפו. אז עכשיו יש לנו גם תמונה. אז הפרומט הוא בנימין נתניהו מחזיק יונה לבנה, ויש את התמונת אינפוט שאני עושה קונדישן עליה, ולפני שתראה את הדמו בלייב, כגיבוי הכנתי את זה, אני יכול לחזק את העוצמה של התמונה מול הטקסט, רק שתשתכנעו שזה הולך ומתקרב לתמונה שהעליתי, ולא עשיתי את זה כזה טוב, אז אפשר לשפר את זה, והדבר שהכי לא טוב, כי לא היה לי זמן להפתם את המודל, אז הוא רץ עכשיו 45 שניות לפריים, אפשר עדיין להכניס את זה לזה של היוטיוב, אבל כן אפשר לראות דמו בלייב, אז אנחנו צריכים את הלינק הזה. כן, וזה בחום, ננסה load model, עכשיו כבר טענתי את המודל עם האינטרנט, אז רק איתנו אותם לזיכרון. אוקיי, אז טען את המודל, ועכשיו אני ג'נרט את הרגיל, אבל עם הפרומט שלי, אז זה מאוד זריז, אתם רואים? על חשבון איכות, ועכשיו נדליק את ה-image to image. טוב, זה ייקח עכשיו איזה 45 שניות, אבל אפשר לעשות את זה, ואיזה הדברים האלה ילכו וישתפרו מאוד מהר. בסוף הפנטזיה כמובן זה לעשות טרנספורמציות לייב על יוטיובים,
ולהפוך את זה, לא יודע, את כולם לרובוטים, לסרט, תוקע לי את הדפדפן, לסרט מצויר, לחייזרים. אז תודה רבה.